היום הזה חזרתם אלינו מהפכה בניתוחים הקיסריים. ניתוח חדש מאפשר ליולדות לקום מהמיטה כבר אחרי 3 שעות. אנחנו מבקשים לבחון את הבשורה הזו בעזרתו של דוקטור ישראל הנדלר. הוא סגן מנהל מחלקת נשים ויולדות במרכז הרפואי אישי בתל השומר. שלום לך. שלום, שלום אמיר. דוקטור הנדלר, רבע מהלידות הן בניתוח קיסרי. איך השיטה החדשה הזאת מקצרת את זמן ההחלמה הארוך שהיה נדרש עד עכשיו? אכן, רבע מהלידות הן בניתוח קיסרי, דבר שגורם להרבה נשים סבל והחלמה ממושכת. הניתוח הקיסרי הזה שפותח בצרפת על ידי דני פוק, רופא כירורג וגניקולוג צרפתי, מכבד את האנטומיה של הגוף בצורה טובה יותר, הולך עם הקווים של השרירים, של סיבי השריר, מנסה לא לחדור לתוך חלל הצפק שבו נמצאים המעיים. כן. הסגירה של האור נעשית בדבק ולא בעזרת סיכות או תפרים, והמכלול של כל הדברים האלה משפר באופן דרמטי ומשמעותי את ההחלמה. כן, אנחנו בכל זאת מדברים על טכניקת ניתוח שהיא מורכבת יותר. זה אומר שמה, שזה מסוכן יותר אולי באיזשהו אופן? דווקא לא. כמו כל דבר, יש לו עקומת לימוד. אני את עקומת הלימוד עשיתי בצרפת. וברגע שאתה מיומן בשיטה, אז שיעור הסיבוכים הוא נמוך מאוד. גם בניתוח קיסרי רגיל שיעור הסיבוכים נמוך מאוד, אבל כאן הוא נמוך לפחות באותה מידה, אם לא יותר. בעצם זה שלא, בעצם זה שלא נכנסים בכלל לאזור שבו יש את המעי, אז כל הסיבוכים שקשורים לפעילות המעיים לא קיימים בניתוח. ויש לשיטה החדשה הזאת איזה שהן השלכות על חוויית הלידה? חלק ממה שאני עושה בניתוח, אני משלב מנשפית, שנקראת מנשפית גיאם, שהביאה אותה לארץ סיוון נבות, פיזיותרפיסטית של רצפת האגן, שהיא גם זו שדרכה הכרתי את הרופאים הצרפתים שמנתחים בשיטה הזאת. ובעזרת המנשפית, כשהאישה נמצאת במהלך הניתוח, למרות שהיא בהרדמה אפידורלית, היא נושפת במנשפית, זה יוצר לחץ על הרחם, ובעצם היא יולדת את התינוק בעצמה מהרחם. אנחנו בשלב שבו הראש שלי יצא בביטחון, מסירים את הווילון שיש בין האישה לשדה הניתוח, והיא ממש רואה איך שהילד נולד, כמו או בדומה ללידה רגילה, ואין ספק שזאת חוויה אחרת לגמרי. גם ההחלמה המהירה שמאפשרת לה לטפל בתינוק זמן מאוד קצר לאחר הלידה, ולהסתובב ולהעניק, עושה את כל החוויה האחרת לחלוטין. דוקטור הנדלר, כמה נשים רוצות מיוזמתן ללדת בצורה כזאת של ניתוח קיסרי, או שזה משהו שלא נתון כלל לשיקול דעתה של האישה במקרה הזה? ראשית, כל דבר צריך להיות נתון לשיקול דעתה של האישה, זאת זכות בחירתה, כיצד היא תלד ואיכן היא תלד ובאיזה צורה וכו'. אנחנו נמצאים במצב שבו רוב הנשים שעוברות ניתוח קיסרי עוברות אותו בעקבות המלצה לעבור ניתוח מסיבה מילדותית. יש נשים שבוחרות לעבור ניתוח מיוזמתן, זה לא מה שאנחנו ממליצים לעשות, כי עדיין עדיף לעבור לידה רגילה. שיעור הנשים שעושה את זה מיוזמתן ללא סיבה רפואית עומד על בערך בין 5-10% מהניתוחים, והדבר הזה מתאפשר. איך שלא יש, תהיה לידה קלה. דוקטור ישראל הנדלר, תודה רבה. תודה רבה. תודה. בבקשה.